קוראים לי אורי דנינו, אני בן 25 מירושלים. שמי אלמוג סרוסי, בן 27 מרעננה. אני פונה אליך, בנימין נתניהו, לכל ממשלת ישראל, תעשו מה שאתם יכולים כדי להוציא אותנו מפה עובלת, כולנו סובלים פה, יש פה הפצצות בלתי פוסקות, אנחנו מפחדים על החיים שלנו, מפחדים למות פה. בנימין נתניהו, זה ששחרר מעל 1,000 מחבלים בעסקת שליט. כרגע דורשים פחות מרבע על כל אחד מאיתנו. אני לא מצליחה להבין, אני שווה פחות? נתניהו is a world chaos engine. Agent like Donald Trump is a threat to the world peace. He doesn't care about the hostages. Well, if one day the CIA will let the public read his personality files, the world will know what kind of person he is. אני לא גמיש במקום שאני חייב לתקש. ועל זה אנחנו חייבים כולנו.